17 שניות ראשון הזריקות, ניבו עם הדנק הראשון שלו במשחק. ראשון רצה להתחכם פה, גולן גוט, כן חילוף, לא חילוף. זה המהלך שלפני זה, תראה את גולן גוט, עומד ליד ניבו, ואז עוזב את ניבו. רגלן, נותן את זה לאחור לקרטר. נימה לניבו, ניבו על שני שחקנים, אין לו שום בעיה, גם עם חמישה. שם מול שלושה, רגלן, כמעט מאבד את זה, בסוף זה מגיע להובר, הוא ייקח עוד זריקה, וגם אותה הוא יחטיא, אבל יש את ניבו שיתקן, ויש גם עבירה של אביבי. ניבו כבר מתגלגל פנימה, ומוצאים אותו, וניבו עם הדנק. דנק שני בסך הכל, של ג'וש ניבו. רגלן דוחף קדימה את אילת, מקפיץ את זה לניבו. עליופ אלגנט. איזה כיף זה לזרוק את הכדור לכיוון הכללי של למעלה. אני אומר לך שהוא במבוא לטריפל דאבל כל המשחק. ניבו על מיצ'ל. ניבו. כדרור כוח, זה כדרור. מחזיר לרגלן, כדור קצת נמוך, רגלן מרים אותו ומחטיא את השלשה. ניבו עם הריבאונד הענק הזה בהתקפה. ראית מחפש למי למסור, מוצא את מרקל בראון. בראון מוריד את זה לניבו. שגם הוא אוסף עוד דנק לאוסף.